אז שלום כולכם באים לפרק של המלכים של מיינקראפט. פרק ב'. כן, אז זה לא בדיוק המלכים של מיינקראפט, זה של מיינקראפט. הפעם אני משחק. למה? כי אתה משחק בחלק קודם. אבל זה כולה, זה קצת זמן שיחקת. אז גם אני אשחק קצת זמן, מקסימום 5 דקות. 5 דקות הצחקת רק את ה... אתה משחק רק 5 דקות. רק 5 דקות, כי אני מר שלך. לך תיקח עולה, תמסך עולה. תבנה זכוכיות. מה אתה עושה? עושה את המשלשית. הוי. אני רואה שם חול, אבל כן תן לכם קודם כל שעבל. איך אני קודם כל... למה מלס אבל? תחמם את זה, אבל תחמם את הפרץ הזאת. תחמם אותה, יותר חשובה ממך. חול. למה אתה אוכל? כן, חייב. אבל אתה תמות. אם אני אוכל אני לא אמות. זה עכשיו מבושל, אז זה לא יעבוד. מה יחס? זה מגעיל הסטייק הזה. זה סטייק. אני שונא את הסטייק. זה לא סטייק, זה... חזיר, מה? אני עוד יותר. זה בשר חזיר מבושל. עוד יותר. 1, 2, 3, 4. 20 לא, אני יודע מה לעשות. אני יודע מה לעשות. תרוקן, הכל פה. אוקיי, 6. עכשיו אני הופך את זה ל... יש כזה דבר להפוך את זה ל-16. מה? זכוכיות? כן. כאילו אני מחמם, יוצא זה זכוכיות. תעשה גג בזכוכית. גג מזכוכית? כן. אתה בטוח? כן, אני מדבר על זה. חכה. תעשה מופרת. נו מה, תעשה מופרת. איך תמשיך? איך תרבי את זה? היה למיטה. איך עכשיו תחשוב עד 20? תקרות. התבלבלתי את זה כבר, התבלבלתי פעם אחת בזה סרטון. מה זה הפרחים? כן. נו. עשו עוד המון פרחים במים. אז התבלבלת, מה קרה? הוא פשוט פתח את הפה כזה, התבלבלת. שהגרזן שלי ייגמר, אז אני פשוט אני אפסיק לקרוא את זה. אני אגמור אותך. וואו, כבר לילה. איזה לילה? מה אתה עושה? לילה לוקח 10 דקות. אני אעשה. אוקיי, בוא נראה כמה זה הספיק לנו. וזה נשפע. אמר. נו באמת. יש לי 64 פלוס. הוא עבר 5 דקות. אבל אתה שיחקת רבע שעה. שחקתי כולה 10 דקות. אבל זה 14, זה 13 וחצי דקות הסרטון. אבל אתה גם זירקת, לקחת לי. כן, שיחקתי 2 דקות. לא. שחקתי 5 דקות. 6 הייתי. אז עכשיו מגיע לי 8 דקות. מה מגיע? תראה כמה זמן עבר כבר. כמה? 2 שעות. טוב, אני שנייה. מה אתה עושה? אבל זה מופרת. הנה כלב. טאדה. הוא רוצה לקפוץ עליי בזה. את זה מעיפים. שמים זכוכית. מה זה זגוגית? אני יודע. שים חלון רגיל. למה לי? זה יותר טוב. זה חוסך. מה חוסך? מה? אתה חוסך. 6 זכוכית שווה ל-16 זגוגית. את מי זה מעניין? אותי. הנה בינתיים חלונות. עכשיו טוב. אתה רוצה עוד קומה לעשות או ש... עוד קומה. אבל שיהיה מספר מזכוכית. מזכוכית? כן. רגע, בוא נראה אם אפשר לעשות זגוגית. אז אני הולך לקחת זכוכית, סתם חול, אני הולך לקחת חול. בערך סטאק. סטאק. 64. חכו. רגע, יש לי פה דברים שלא צריך. לקחת אותו בחזרה. לא נכון. עכשיו לקחתי אותו בחזרה. הנה רואה. מים עצמם. רגע, תן לי לחסום את המים. נו, מה הקטע? רגע, יש לי פה למטה. תסתדר. עכשיו המים נראו. יש לך בעיה? תישאר איתה.
אימא'לה, אני אלך למקום הזה שאין פה מים. עכשיו המים, כמה יש לי בדיוק? עכשיו אני אחמם קודם כל את העופרת, כמו שרצית. יאללה, בוא חמם, תביא. תן לי לקחת כל זה בזה. לגים. בלגים. למה אתה עם מה? עם חפירה? כי זה חוצה בזה הרבה יותר מהר. חפירה רגיל. תראה, זה עכשיו יישבר ותראה איזה לאט זה. אוקיי, שמעתי רעשים מוזרים במיקרופון. תביא. תיקח את המיקרופון. דבר איתם אבל. מה? דבר איתם, דבר. דבר. שלום. הנה, אתה רואה, עכשיו זה ייקח הרבה יותר לאט. וואו, איזה הבדל. נכון. לא, אבל מדיימון זה כאילו ג'ש, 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 ג'ש. למרות שמישהו, כאילו, איך בא לי שעכשיו תהיה פה את אירובריין? למה אתה רוצה את זה? כי אז בטח תפחד. תפחד ותפחד. תפחד. תפחג, תפחג. תפחג. בחג. תפחג. אתה יודע מה זה תפחג? לא. תפחד. בחג. זה קצת דבילי. לא, זרקתי את ה... נו, וואו. לא, זה גדול עליי. זה גדול עליך? תראה לאן זה מגיע לי. יש לך ראש כזה גדול. לא. אני בקושי שומע משהו. כן, כי שמתי את הווליום על אפס. אבל אני שומע. באמת? עכשיו שומעים. תן לך קודם כל את העופרת, כמו שרצית. עכשיו לך ברזל. ברזל זה טוב לעשות. כן, אבל זה ברזל, אני מכין ממנו חרב. תאכל אותו. איך אוכלים ברזל? אוכלים. מי אוכל ברזל? תביא משהו ללכת לעשות. מה לעשות? תגיד שזה ברזל, נו. זה לא ברזל. זה ברזל. לא, אל תכניס את זה לפה. הנה ברזל. מה זה פלסטיק? נראה לי. הנה. 3 ברזל. הנה, עכשיו זה ייקח שמנים שנה. אתה יודע מה אתה? מה אני? ילד. אני ילד, נכון, אני ילד. אוקיי, ילד. תוכל לשחק. נו, מה אתה מעשה אותי אחורה כאילו? כן, הנה לך אחורה, סתם. תראה מה עשית. נכון, תסתום את זה. תחסום את זה, וזה תעשה עוד אחד. תסתום את זה. תסתום את החור. תסתום כל חור. מה אתה עושה? איש עצמם? לא, תראה, נתת לי כבר בלילה, מה הקטע? עוד מעט אתה צריך לישון. אני צריך להישאר מוקדם. כן. רגע, טוב, אני אכין לך חרב יותר טובה. הנה, למה אני צריך חרב יותר טובה? אני אכין חרב יותר טובה. אכן יותר טוב. קח את המקל. לא, לא את זה. את זה. קח את המקל. אני לא יודע, בוא שים את השתיים האלה. והופה, יש לי חרב מברזל. לא, למה אתה לא שם אותו? במקום זה וזהו. עזור כל הזמן לבזבז את זה. אוקיי. ותראה, עכשיו איך אני אעשה עוד כובע? בלילה. רגע, מה, עכשיו לא לילה? לא, עכשיו 6 בערב. עכשיו 8. אתה יושב ב6 בערב. איפה? לא, הנה, בבית. אתה יושב ב6 בערב. אתה יודע, אני... איפה אתה מה שכתוב? לא, אבל אני יודע לפי... כן, אבל... סתם. למה אתה כזה רשע? אוקיי. שכנים, כן. איזה מעצבן שעומד. מה אתה עושה? עכשיו תראה. החול שלך. מה? הזכוכית. הופה. אתה בכוונה רוצה לאבד חיים כאילו? מה? זה לא מוריד חיים. הוא תביא עוד זכוכית. עכשיו תעשה אותו כרצפה, כמו שאתה רוצה. שיביאו לי את זה. אני עושה את זה לגג. לגג או לרצפה? תחליט. לגג, אבל עושים 2 קומות, אז זה נחשב רצפה. אז לך תביא... טוב, תביא עוד לך 10. תביא עצים. עוד זה לא מוריד חיים, אתה... כן, אתה אמור לקפוץ מ4. אז זה יורד לך חיים. אבל קפצתי מישהו. היית יכול פשוט לצאת מהדלת כמו כל בן אדם נורמלי?
אבל במקום שהוא במקום לקפוץ מהקיר. עזוב אותך, כולה 4 בלוקים. שמעתי קריפר. וואו, מה באמת? כן. ואם אתה מת, אתה משת... באמת? שמעתי את הרוריים. שקרן. באמת, שמעתי... זה מה אתה מפחיד? לא, זה אנדרמן, סליחה, אנדרמן או... זה רוח! או זומבי פיגמן. מה זה זומבי פיגמן? זה הזומבים האלה שבגיהנום. חזיר. שתגיד חזיר אדם. אבל הוא אמור להיות רק בגיהנום. אז מישהו פעם אולי פתח שער לגיהנום, מה אני אגיד לך? אבל זה רק אתה פה, אז מי פתח? הרובריין? כן. אני לא משחק ב-1.5.2 או מוד של הרובריין. זה מרופל. למה זה מעבב? לא רואים את זה אבל. אוי. נו מה, נעשה גם חלק שלישי? אם יש כוח. אם אתה עושה חלק גדול מדי, אז ייקח לזה 80 שנה עד שזה יעלה. נכון, לא חוזר שלא לזה. שי כבר יגיע, שזה יעלה, אז כאילו. שי שמן. באמת? כן, אתה לא ראית אותו. אתה יודע שיכול להיות שהוא יראה את הסרטון הזה. לא נורא, ייתן לייק לפחות. כי אז שמעת את זה? כן, על זה שאמרתי זה. או שהוא ייתן... שנאתי את זה. מאיפה אני אביא עכשיו? יש לך שם עצים. זכוכית. מה אני אעשה עם זכוכית עכשיו? אני צריך לעשות יסין. אבל יש לך זכוכית בתוך הפרנס. אופס. דופסי. אתה יכול לצאת מהדלת כמו כל בן אדם נורמלי. אבל אני רוצה לעשות מהדלת. אתה לא בן אדם נורמלי. אתה לא בן אדם נורמלי. אני בן אדם גאון. מה אתה עושה? אתה תלמד. באמת? עכשיו אתה באמת סתם מגזים. מה מגזים? תלמד. מה אתה עושה? תביא עכשיו... לא יודע, יאללה, אני אתחיל עם הזכוכיות. תלמד לאלתר. לאלתר? כן. אופס, אמרתי זכוכית. אם עכשיו אתה רואה את הרובריין, מה אתה עושה? אומר להם יאללה ביי והולך. יאללה ביי. אבל אנחנו יכולים עכשיו לעשות סרטון כמה שבא לנו. איפה אתה יודע? רוני, הזכוכית שלך? איפה? הזכוכית שלך. לא חייב הכל זכוכית. אבל יש לך זכוכית בתוכה. מה שחשוב זה גג. לעשות קודם כל גג. הולך לצאת לנו בית מאפנה. לא נורא, לפחות יש לנו בית. תגיד תודה. אז בוא נעשה בית 3 קומות. זהו. אז הוא נגמר. שי דופק בדלת. זה לא שי. סתם לא. אני לא יודעת איפה אני גר כאילו. סתם לא. לא, אם אתה שומע זכוכית אתה לא תקבל את זה. אז מה שיעשות עם זה בכל מקרה. תביא לי יאללה. 1, 2, 3, 4. נו באמת. יש כזה בשרת משחק שאולי אני אצלם אותו עם חבר שלי. יש לך אני חבר. רואה נרצה עכשיו. שמשחק של... יש תופס שהוא פול דיימונד. ואני פעם אחת יצאתי תופס. מה? כלום. בקיצור, אתה אמור בעצם לברוח ממישהו. פול דיימונד לא... למה שאני אברח? עכשיו, יש מישהו שהוא בטובים, אלה שבורחים, אפשר להשיג טייפות וככה להרוג את הפול דיימונד. אם אתה לא הורג אותו, אתה מנצח, הבורחים מנצחים. עכשיו, הבורח הורג את הבורח. בקיצור, אני אראה לך את המשחק ואתה תבין. תאכל לא את הסטייק, זה שלנו. הבשר, לא, זה כן. לא זה! מה הבעיה עם זה? זה מביא 4 וזה מביא 3, זה יותר חסכוני. חסכוני. מה זה הסטייק הזה? סטייק. וזה של כבשה. שונא כבשה, אתה יודע למה אני שונא כבשה? פסים. אתה יודע אבל למה אני שונא את הכבשה? למה? וזה אני יותר אוהב. הכבשה
הקופסה היא מכוערת. וטווס. טווס גם מכוער. בואו נסיך עוד קצת. טווס נחשב ליצור הכי יפה בטבע. מה יפה בו? תרנגול יותר יפה ממנו. כן, עם ה... זה שם איך קוראים לזה. בואו נשרף פה בסוף. חם פה. לא יש מסגן. למה אפשר לעשות כאן מסגן במיינקראפט? נראה לי יש... לא, אין מוד של מסגן, אבל יש מוד של מקרר. וואו, מה אני אעשה עם מקרר? תיכנס בפנים ואז יקרר אותך? ומה, אני טיפש? אני אמות. מה זה רעש? תפסיק להגיד לי רעש. לא, זה כזה. זה כמו מחזמר. תראי לי. שמע. הרעש הרגיל של מיינקראפט. לא. ואם לא, נשאר סרט או רק פעם. כמו מחזמר. זה לא... משהו כזה, זה מחזמר. יש לך כוחי ב... בשתיים. סיור גרון אני. זה מחזמר הדבר הזה. כמה זמן נשאר? אתה שווה אחר כך אתה... אני לא יודע כמה זמן נשאר. טוב, אחרי שאנחנו מסיימים את הבית עצמו, אתה שובר קודם כל את הצמר. את הרצפה כבר נעשה בחלק הבא. חלק המעונת. טים F5. איך זה אישה? זה אלכס, אני יודע. וזה אלכס. אלכס, זה אלכס. זה אלפית. מי? אלפית. אלף. למה שעושה כזה ארוך? מה מוכר? זה בית. זה בית. זה גר. יש לי חרבונה. יש לי חרבונה. חרבונה. תם. מה אני צריך? הלו. שיט, אתה צריך עוד אחד. סיימתי, תהרוס את הצמר ותשים של זכוכית. ותלחץ F5. רגע, תראה את האלף. מה? שלום. אחר כך תגיד. שים. תראי, סקאני כבר הפרק, יאללה ביי.